שאני עובד פה, מצב שאני אומר, אבל אין בעיה, אם לא הייתי מי אני אעזוב. לעומת זאת, אם אתה מנכ"ל, יש יתרון וחיסרון הפוך, כי אם רע לך, בעבודה אתה אומר, אין לי כוח לסחוב את הארגז, אז מצד אחד אומר, אין בעיה, אם אני רוצה לזרוק אותו, ומצד שני אתה אומר, לא, אבל יש פה בעיה בעסק, קשה להרים את הארגזים, מי ירים אותם? אני לא מצליחה להבין את זה, כי הצד השני, שהמלך ירד לעם, לא, זה הצד שלך. הוא זוכר את עצמו. כן, הוא יודע שהוא המנכ"ל. הוא יודע שהוא המלך, אז הוא בעצם לא חווה את זה כקושי. מהיבט מסוים, הוא חווה את זה כמחירה שלו. מהיבט שני, את שמת לב מה הוא אמר בסוף הכתבה. אמר, הם, נחמד להם שאני מחייך אליהם, אבל לי זה עוזר יותר, כי אני רוצה לדעת מה קורה בעסק. זאת אומרת, במילים אחרות הוא אמר, המחויבות העסקית שלי זה לבדוק מה קורה שם. אני יותר מוטרד מה שקורה שם, מאשר מה שהם מוטרדים מה שקורה שם. את באמת חושבת שהוא הלך לשם כי בא לו? הוא באמת חושבת שמנכ"ל שיש לו כל כך יבוא להרים ארגז, הוא פשוט מרגיש שהוא חייב לעשות את זה למען משהו. יש משהו שגרם לו לעשות. אז בתחושה שלי, כל שלושת המנכ"לים האלו הדגימו לנו לא מלך, אלא מלך לכאורה, ובעצם הדגימו לנו עבד. מסוים, נכון, נכון. אבל הוא עשה את זה כאילו זה המלך. אבל יש שני עובדים. הוא הוריד את זה באופן יחסי. לא, אבל בחוויה שלי, כל העובדים ראו אותו כמלך שיורד לעם. נכון. שלושת המנכ"לים חוו את עצמם כעבדים. תעצרי. לדוגמה, כל האנשים בעולם חושבים שאם יש לו יכולות בלתי מוגבלות, הוא עושה כרצונו, הוא המחליט. אבל מצד שני, הוא העבד הכי גדול. הוא 24 שעות חייב לעשות את מה שהוא רוצה, הוא חייב להחיות אותך, הוא לא יכול להתנגד לקיומו. הוא לא יכול להתנהג לכלית. נכון, יש שתי פרספקטיבות. עכשיו בואו ניתן עוד תובנה. עוד תובנה על זה. מי מעביר תובנה? אני רוצה לדבר עוד. הרי יש לו איזה פחד, נגיד למנכ"ל, של פחד קיומי, של העסק בזאת אומרת לא יהיה קיים. איך זה מתקשר למלך? הרי יש כאן איזה פחד על העסק שלא יהיה קיים. איזה פחד ש... הוא מפחד שבסוף העסק לא יהיה קיים, נניח. איך זה מסתכל? פה יש פחד יותר גדול. יש פחד עוד יותר גדול. שמע, אני לא דפוק, זה מה שפחד. שאתה אומר העסק יהיה קיים, גרוע ואני חייב להישאר בו. בדיוק. אז מה אתה אומר לעצמך בנקודה הזאת? אותי זה מעניין, כאילו. מה אתה יכול, מה הוא אומר לעצמו האלוהים הזה? תשובה. בסוף זה אחד ואין שאלה. זאת התשובה. אז, אוקיי. אז הוא מלחם את עצמו בזיכרון הזה? כן. לא מתאים לך. בסדר, נכון, אבל בסוף, באחד אין שאלה. צד אחד אומר שאתה אלוהים, צד אחד אומר שאתה עבד, וצד אחד אומר שזה אחד. וצד אחד אומר שאתה לא יודע מה אתה. זה כולם, לא יודע מה אני מחליט או לא מחליט, צד אחד אומר אני מחליט הכל, צד אחד אומר אני לא מחליט שום דבר, צד שלישי אומר אין הבדל. זה לא משהו להיות אלוהים בפרספקטיבה הזאת. זאת אומרת, אם אתה לא מגיע לשורש של האחדות, האחד מרגיש את זה, כל הווריאציות האלה הן לא מספקות, יש בהן... את העם משועבד, נכון. מסוימת. עוד תובנה, כן, עוד תובנה. בחוויה שלי, היו שלושה מנכ"לים שחוויתי אצלהם מלכויות שונות. אוקיי. כיוון ששני מנכ"לים, בחוויה שלי, לא ירדו לשמוע את העם. הם שמעו את הלקוחות. הם לא ש... ואמרו, ככה צריך להתנהג. כלפי הלקוחות. אוקיי. והמלך השלישי שהלך איתם מהבוקר והסתובב איתם, הוא חי את העם. מה זה אומר? זה אומר... את לא באמת יודעת מה אחרים עשו, כי זה הראו לך את זה וזה הראו לך את זה, את לא יודעת, אולי כולם עשו לך. אני מנתחת את מה שהראו לי. אוקיי. מה שהראו לי. אז תגידי ביחס למה שהראו לי. ביחס למה שהראו. אוקיי, אז מה את בא לומר בזה? ש... מה זה אומר בעצם? זה אומר שאם... הסוג מלכות שהם הראו לי, זה סוג מלכות שאני בכאילו עוזר לך. מה הבא לומר בזה? זה עדיין סוג של ניתוק. המלך, השני מלכים הראשונים היו מנותקים מהעם. כאילו, כל המשחק שלהם עדיין השאיר אותם מנותקים מהעם. אוקיי, עכשיו בואו תעצרו פה, כן? יש לי רק תרבנה. אחר כך אני רוצה שנדבר... על, על, ה, על מה שהכתבה באמת התכוונה להגיד בעיקרון, לפחות מצד של המנכ"לים. מהיבט משם, נביר על הדבר, ואז נראה איזה מתחבר מה שאמרנו קודם, כן. התבנה שלי מכל הסיפור הנחמד הזה, זה שהמנכ"ל בטח יודע את העסק מלפני ומלפנים. עובדה שהוא לא יודע להפעיל את המחשב. רק רגע, מלפני ומלפנים. והוא כן יודע להפעיל את המחשב, רק שהוא לא יודע להפעיל את המחשב המבורדק הזה.
אבל נעזוב את זה. והוא, בכל זאת, למרות הידע התיאורטי שלו, הוא מצא לנכון שכדי לדעת את האמת, איך העסק הזה מתנהל, האמת, אני מדגיש... מה באמת קורה שם? הוא צריך לחוות התנסות. נכון, נכון. התנסות. אתה לא יכול לדעת את האמת אם לא התנסית בה. וזה המטרה שלהם, להתנסות האמת. זה גם סתם. אבל זאת הייתה, זה היה השכל הבסיסי ביותר של הכתבה, זה כל מהות הכתבה. מה המנכ״ל, למה המנכ״ל עשה את זה? אז קודם כל בשביל הדאווין, זה גם ברור שהוא עשה את זה גם בשביל הדאווין, אבל זה גם בשביל שהוא חייב לדעת מה קורה שם. אם אתה לא תיכנס פנים, אתה תגיד, לא, אני מבין, אני יודע שיש לנו ככה וככה וככה, מצד אחד הוא כאילו מבין יותר טוב מה עובדים מה קורה, כי הוא יכול לספר לך איך המבנה הארגוני של החברה, ולא לפתור. מה? שאלה מעניינת, השאלה מה האינטרס של הטלוויזיה לשדר את זה, זה לא אינטרס. זה פרסומת סמויה, נו. גם יכול להיות, אבל מה שאתה רוצה. אולי הוא שילם כסף של השאלה. לא, וגם לעודד את העובדים שהמנכ"לים דואגים להם. גם יכול להיות מה שאתה רוצה. אני לא הבנתי... רגע, שנייה. הבנתי את מה שהדברת, אבל הצביעות כתכונה. איפה הצביעות... שבתוכך יש כוח אחד שאומר לך, אני דואג לך, והוא לא באמת דואג לך. את אומרת לעצמך, אני דואגת לעצמי, את לא באמת דואגת לעצמך. את יש בך כוח חזק, שהכוח החלש כשהוא מתלונן, זה שרע לו, אומר, אין בה, אני אדאג לך, אני אדאג לך, אבל הוא לא מדואג, הוא כאילו דואג. עכשיו שנייה. עכשיו בוא תוסיף עוד, בוא דבר עוד על מה שאמרה. מה היה מהות העניין? שהמנכ״ל רוצה להכיר את העסק. כדי להכיר את העסק, אתה חייב לעבוד בו. חייב לחוות אותו, לחוש אותו. הרבה מיליונרים, אני שם לב, שרוצים... שהיורש שלהם יירש אותם בצורה טובה, מתוך אכפתיות שהעסק ימשיך הלאה, אז הם לוקחים את הילד שלהם ושמים אותה מההתחלה. בתפקיד הנמוך ביותר, נכון, נכון. בתפקיד הנמוך ביותר. מהתפקיד הכי נמוך לכאורה, אני אפילו חוויתי את זה, כן, שאני חנכתי הרבה אנשים שהם הבן של הבנקאים, ובכל זאת מצאו לנכון, לשים אותו כמתלמד שלי, וכדי שיחל שהבדלה מהמודלה. עד שאתה לא תכיר את כל מה שקורה במדינה, אתה לא תוכל להיות המלך של כל המדינה. אתה רוצה להיות אלוהים, אתה חייב להכיר את כל הצורות. אתה לא תגיד, טוב, אני אלוהים, אבל אין לי מושג מה קורה שם. אבל ההבחנה... אני אלוהים, אבל אני מפחד להסתובב ברחובות שם. לא, לא. מה האנלוגיה? יש בן אדם אומר, אני אלוהים כן, אבל יש מחשבות שאני מפחד לחשוב עליהן. לשם אני לא נכנס. וזה אלוהים אותם, אתה מפחד לחשוב עליהן. אולי כן את האלוהים שלפני שם, אבל זה גם לא שם. אבל אז אתה, אבל בסדר, אז אתה עוד יותר גדול. אתה אומר, אני אלוהים שאני בוחר להגיד ששם רע, ואני בוחר לא להיכנס לשם. בסדר, אבל השאלה מה בתוכך? אבל השאלה אם אתה באמת חווה שאתה בוחר את זה, או שאתה חווה לא, לשם אני לא נכנס. זהו, בין. אבל אתה חווה, אתה יכול להגיד, אני לא רוצה להיכנס, כי אני בוחר להגיד ששם זה רע. אבל מה אתה חווה? עכשיו, מה מהות העניין? מהות העניין הוא שבן אדם יש בתוכו את המנכ״ל ואת העובדים. יש בתוכו מלא תהליכים שמתרחשים, והשכל בודק מה קורה, אבל הוא בודק מלמעלה מה קורה. הוא לא נכנס לפרטי פרטים, מה בדיוק אתה מרגיש? מה בדיוק עובר עליך? מה אמרו לך? מה ענית? איך הפעלת? מה עשית? מה לחצת? הבן אדם נגיד לומד רוחניות מרחאות, אבל הוא לומד את זה בצורה כללית כזאת. כאילו, בצורה כללית, ככה, ככה, כן, תיאוריה. אבל הוא לא חסד, תיאוריה. כמו שאירה, תתמודד עם הכעס ומין אנרגיות וסיפורים כאלה. לא, יש כאן פילוסופיה, לדוגמה, לימודי פילוסופיה באקדמיה. לא משנה, אל תתופס אל ההגדרות. אוקיי. אל תתופס להגדרות. וכללי כזה. אני אומר לך, כשאתה אוכל תפוח, תבדוק למה אתה נותן ביסים. כשאתה שוב על הכיסא, כנס לשטח, לעניין עצמו, שכואב לך הרגל, למה עכשיו כואב לי הרגל? תסתכל פנימה, למה אני לא רוצה את הכאב של הרגל? הכי במוחשי שלך, לא בתיאוריות. זה כמו יש מלא אנשים יגידו לך יש עולם רוחני, ולכן אל תראה טלוויזיה, תלמד קבלה. כן. אני מחלה, יש עולם רוחני, ולכן תראה טלוויזיה ותנסה להבין מה זה אומר. הפוך, כנס לשטח, לעומק, אתה רוצה להיות אלוהים. אתה חייב להכיר מה קורה אצלך בעולם, אתה לא יכול להגיד, אני למדתי קבלה וזה, נהייתי אלוהים, ועכשיו לא מעניין אותי מה קורה בכדור הארץ. אז איזה אלוהים אתה? על מי אתה מולך? אין מלך ולא עם. אתה רוצה להיות אלוהים? יש לך פה עולם. בוא תנסה להבין מה קורה פה בעולם. זה העולם. תנסה להבין מה קורה פה.
אין מה להשוות, בין זה שאני רואה במחשבת ליד, לבין זה שאני פה נמצא. אתה רואה מה זה אומר? ואת זה תספר לחבר'ה, להמשיך. אוקיי, כן. אני אומר, אין מה להשוות בין זה שאני צופה במחשב. כי זה בכאילו, וזה יותר כאילו יותר משהו. שיבוא, אנשים לא... נכון, לא, אבל אנשים מתחכמים. אוקיי, עכשיו מה ההבדל בין מנכ"ל מוצלח למנכ"ל לא מוצלח? מנכ"ל לא מוצלח. העיקר הם רוצים לומר סלח. מה זה מהמוצנח? נתן פה דוגמה של מנכ"ל שמצליחים אותו מה... מוצמח? מוצנח. מה זה אומר? זה אומר שיש מנכ"ל שאתה לוקח אותו מבחוץ ושם אותו לתפקיד מנכ"ל, או יורש לצורך העניין, ויש יורש או מנכ"ל, כפי שהוא אמר, שנכנס מתפקידים זוטרים ומטפס בסולם. יש פסיכולוג שמנסה לפתור לך את הבעיות, אבל לא אף פעם לא בבעיות שלך. יש פסיכולוג שפותח הרבה דבר על הבעיות שלך, לדוגמה. בדיוק. יש פסיכולוג שמנסה לפתור לך את הבעיות ועכשיו הוא בבעיות שלך. בדיוק. יש מישהו שאומר לך, אין לי מושג איזה חרדות יש לך, נפתור לך אותן. יש מישהו שאומר לך, תקשיב, פעם היה לי חרדות כמוך, נפתור לך אותן. יש מישהו שאומר לך, עכשיו יש לי חרדות כמוך, אני שמח מהם, בוא אני אראה לך איך אתה יכול לשמח מהחרדות שלך. זה עדיף, הוא עכשיו איתך באותו מחלקה, באותו זה, אומר לך, תקשיב, גם מיקרו ברגע נסביר לך מה לחשוב. אותו דבר. זה כמו הסיפור עם האינדיק, עם האינדיק. כן, זה כן, זה לא, אתה ישר החזרת, לא ראינדיק, אבל משהו דומה שרבילה. עכשיו תסתכלו על עוד משהו מעניין, אני חשבתי שברת מוצנח, מה זאת אומרת? שנייה. הוא הביא שני דברים מעניינים, מה ההבדל בין מנכ"ל שמיוזמתו אומר אני הולך לעבוד בין העובדים, לבין הבן של המנכ"ל שאומרו לו תקשיב אתה תתחיל לעבוד מלמטה ואם תצליח תהיה מנכ"ל. מלמטה ואם תצליח תהיה מנכ"ל. כי גם בזה יש הבדל, זה כאילו אותו דבר, אבל יש הבדל. כאן זה בחירה. כי כאן הוא יודע שבכל רגע הוא מנכ"ל, הוא יודע אני מנכ"ל, גם עכשיו אני המנכ"ל. פה הוא אומר, לא, אני לא המנכ"ל, אז בודקים אותי אם אני אהיה המנכ"ל, ואם אני לא אצליח עליה המנכ"ל. זה שאני אלכה, זה לא יודע. הוא יודע שיש לו פרוטקציה, אבל הוא יודע שהוא עדיין לא המנכ"ל. כן, אבל עדיין זה לא אותו דבר כמו שאין פרוטקציה. מה המוסר הסכם? רגע, שנייה, שנייה, עכשיו. כל מנהל, כל מי שרואה את הכתבה הזאת, הוא עובר אותה אחרת. כן, יפה. יש לך פה שלושה היבטים. היבט ראשון זה שיש לך את המנכ"ל, שהוא יודע שהוא מנכ"ל ועובד כעובד סבבה. היבט השני זה, אני מנכ"ל בפוטנציאל וזה. והיבט שלישי זה שאני עובד. עכשיו, זה מדהים מהיבט מסוים שמסתכל על זה, כמה שזה משנה לך את החוויה. כי תראה, יש לך... אבל מה שינה לך את החוויה? רק ההבנה. ההבנה. רק מה, שלושה הרים את הארגז. הוא אמר אני המנכ״ל, הוא אמר אני הבן של המנכ״ל, והוא אמר אני עובד פה. זה משנה לך את החוויה. הוא אמר אין לי מושג מה אני עושה פה. הוא אמר, הכריחו אותי להרים. כן, זה אותו, אותו, אותו הקרקעון, אותו עזון, אותו פעולה. אותו פעולה? זה מה שאני מסביר כל הזמן, לא? בסדר, אני אפילו... אז הנה, עכשיו הבנת יותר טוב את מה שאני מסביר. אלי, מה הספר?